לפני שנראה טבלה מאוד משמעותית, מתייחסת באמת לטבח הנורא שהאוקראינים עשו ביהודים, בעיקר בשנות תח ותת, טבלה מדהימה ומתאימה לזוהר מעניין ביותר. כל זה מעיתון ישראל היום, שבא להזכיר לזלנסקי את ההיסטוריה הרצחנית, כך טבחו האוקראינים ביהודים במשך מאות השנים. ומובא שם כמובן התיאורים הקשים לקריאה, היסטוריה הרצחנית, כך טבחו האוקראינים ביהודים במשך מאות השנים. נשיא אוקראינה טען שאנשי מדינתו הציל יהודים, אך ההיסטוריה מלווה האנטישמית קשה, בלתי ניתן לתפיסה. במאה ה-12 הצפי הרב אנו, ועל כך ששחטו ילדים בחוכמותיהם, הרבה ילדים קראו לקרעים כדגים, ולו התורים הקלים לקריאה בבייר, הסגירו האוקראינים אלפי יהודים לנאצים, שיוציאו אותם להרוג, ואסור לשכוח את אייבן, היום, שהיה בעל תענוג מיוחד להזיק למדעיו. הם דברים קשים ביותר, וגם נראה שהדברים גם מרוזים בזוהר. בכל זאת, דברים, כפי שאמרנו, לא פשוטים. נו, רבנים אומרים שמה שקרה לאוקראינים עכשיו זה להזכיר את מה שהיה אז. כמובן שדברים ידועים שלא כל האוקראינים עכשיו הם אשמים בזה, דברים יסודיים, ידועים, אבל כוח עמלק אכזרי היה מהאוקראינים, גם האותיות קוף רש, יוד קריק, קוף רש, גם באים לרמז על עמלק אשר ככה בדרך. כמובן שהסיבה שהיהודים קיבלו עונש נורא קשורה ל... עבירות שעשו, ויש הרב שח, כלומר, השח שמופיע בשולחן ערוך, כן, דמר, בזמן ההוא, שהיה בזמן ההוא, כתב ספר שם, למה, מה הסיבה, איזה חטאים הביאו לזה, דיברו על זה, כלומר, אין עונש בלי חטא, ומי יודע, מה שקורה עכשיו לאוקראינים, בא להזכיר מה שעשו ליהודים. בסופו של דבר משלמים. טוב, דברים חשובים וידועים, כפי שאמרנו, מופיע בישראל היום, ידיעות גלים. אבל אנחנו נראה עכשיו, באמת לפני זה, מה שהבאנו בספר שלנו, תרחי גאולה, ספר שהפסה הראשית שלו זה בחנות ידייקה, אחוזה מה-11 רעננה. טלפון 09-760-1882. הג'ימל מסורת, s1111@gmail.com. ספר חשוב ביותר. לראות שמה שהבאנו זה מקורות, כמו לא שלנו. אם כן, תראו משהו מאוד מעניין. שנת הזאת, 480, בן גזעת תח באלף החמישי, הייתה יכולה להיות, לפי הזוהר הקדוש, זמן קידה. ושומר הזוהר, וראשית דף קוף לא מצאת, עמוד ב'. אלו המילים של הזוהר. בשנת היובל הזאת, תשובו איש של אחוזתו. מה יקרא פרק הפה פסוק הבגימה? כשישתלם הזאת, זאת, לכל הזוהר, אי זאת, שהוא ה-5,000, ו-400 תתמניה 8, תשובו איש על אחוזתו, אל משמתו שהיא אחוזתן ונחלתן. נו, ידוע לצערנו. הנשמות חזרו בחזרה, הרבה נשמות, בסגירות צח ותת הנוראות. ושנת זאת, 408, הייתה לפי הקבלה שנה שהייתה ראויה להיות זמן פקידה וגולה, בו הנשמות וקוד ברך שושן, זמן ש... עולם הטבע שבע מתאחד מעל הטבע, כמו זה א' תו, כן, א' תו, א' תו. אלא שישראל לא זכו, ולכן לזמן של עוד לדווה, כמו מה שזה אומר, זמן שהולך להיות עוד, אבל לדווה,
ובזה שם למלך, בגזרת השנים, שבה נשפך דם ישראל כמים על אדמת פולין ואוקראינה, על ידי הצורר חלמניסקי. מעניין לציין את מה שאומר הרב כשר זצ"ל, כי את זאת, 408, הפסדנו, אבל את המילה אחר זה, תשובו, היא של אחוזתו אותה, שהשגנו. נו. אבל עדיין כן צריך עוד לעבוד. בכל זה הכל מהספר שלנו, תורכי גאולה, ההפצה היא דייקה ספר מאוד מעניין, המון מקורות מהמדרש, מהזוהר, הקבלה, מה שהסבר שמחזק מאוד את האמונה, שראים מה כל מה שכתוב נעשה, בכל זאת, פשוט לא יאמר. אם כן, מה הטבלה שמצאנו, ומה שריפסנו זה כיוון את הפגישה הכי טובה של אוקראינה, בדרך כלל צריך לדעת שלעיתים גרועות מאוד, אבל מהשמות איננה מופיעה, במקום זה החולם, יש הסבר גם בגלל שהוו, יחודות וו, זה עוד אמת, עול של קדושה. לא, וזה קצת חסר באוקראינה. בכל זאת יש באוקראינה עיקר אותיות, הפגישה הטובה עם המלאק, אדום, כמובן המלאק היה הנכד של אדום. בכל זאת מה רואים פה? ממש מדהים. דבר רואים פה את האוקראינה בקשר לנאצי. רואים פה את הגזירה הנוראה של שואה, וזה השואה. בעת הפחת, בדיוק בשנה, בעת הפחת, גזר תח וטוב. והמדהים ביותר, שהמלאך של המלאק, המלאק שהעם שרוצה להלוג את דמו כישראל ככלב, בדיוק שהמלאק הזה האוקראינים עשו, כן? שחטו, הרגו, ממש, לקו, לדמו של ישראל כלב, זה מה שאומר המדרש, שם לק, עם שרוצה להלוג את דמו של ישראל כלב. ומי זה השר של המלאק? סמך פעמיים הופיע, חטאו בכפליים לקו פתאים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה, אבל ידוע שהכללה הבאה אם לא תשמעו על מצוות השם אלוקיכם, וסרתם מן הדרך, נו, וידוע, תכתבו ספרים, מי שזה השח שעושה ספר בשעתו, הוא חי בזמן הזה, למה זה נעשה? נו, כדאי לקרוא אותו ולדעת, שלא יחזור חסו של עכשיו, בכל זאת, אוקראינה הנאצי, והנה יש לנו גם רמז, שהשנה הזאת, הייתה יכולה, כמו שזה אומר, שנה של גאולה, המשיח היה יכול לבוא, בן ישי, ומה נעשה, הכללה אם לא תשמעו, במצוות השם אלוקיכם, וסרתם מן הדרך, ומביא שואה, זה גזירה נורא, ואז הפסד נתניהו, היה בא עם משיח, אם כן, דברים קשים מאוד, שקורים על ההיסטוריה הרצחנית, איך תוכחו האוקראינים והיהודים, אבל להזכיר לנו קצת עכשיו רוסיה והאכזריות שלה גם רוסיה גם היא זוכה כנראה לקבל קצת אלפים נהרגים ברוסיה אדומה או כמה סטלין הרג צרינו גם המשפחה שלנו טוב אנחנו לא יודעים מה אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא משלם ואנחנו רואים את זה, רבנים, גם רבנים גדולים העירו את המצב עכשיו. לא פעם זה לא אומר שלא צריך לזה לאוקראינים עכשיו. כן, השורש עשה שלהם, התגלה, אבל צריך לדעת, גם הנאצים, גרמניה, גרמניה הודתה, ביקשה סליחה על מה שעשו, הגרמנים של היום, המלאכים, הנאצים המלאכים ולא ספק. נו, וכצורך יש מהיהודי זה לצנק שגם להתנסל בשביל מה שהאוקראינים עשו ולא יגיד שהאוקראינים הצילו יהודים. אם כן, טבלה חשובה, כדאי מאוד לקרוא את הספר שלי. הכל מקורות, ופשוט לא היה עזור, ממש עזור מתכחז לגזרות תח ותח. וזה מה שקורה, ידוע שעת פקודה, חס ושלום, לא זוכים לה, זה הופך הכל, זה דבר מפוסד מאוד, גם רמוז במילים פקוד, פקוד יש משמעות של חיוב, פקוד,
שהם פוקדו אותנו, וגם פרקוזיס, זה חיסרון. זה בדיוק מה שאומר המדרש, והרמב"ן מרחיב בזה, שהתורה כי תישא את ראש בני ישראל. דרך אגב, מאוד מעניין, גם הבינו בספר שלנו, תאריכי גולה, את התאריך של הבעל שם טוב, תולדות יעקב יוסף מביא את זה, על הפסוק כי תישא את ראש בני ישראל, לפקודיהם, אומר שתפשין א', תהיה שנת פקידה, גאולה, נו, מה קרה בדיוק תפשין א', 1940, בשואה, וזה אומר המדרש, למה לשאת את ראש, תכתבו פירוש, תספרו, לשאת את ראש, ישראל זוכים, הם זוכים לנשיאת ראש, כמו ששר המשקים זכה לשאת את ראשו, אם חס ושלום חוטאים, עוברים על התורה, אז יש נשיאת ראש, כמו שנסע לשר הרופאים, שנסו לו את הראש, זו השואה. אם כן, דבר מפורסם, כל שנה שראויה לפקידה, לגאולה, חס ושלום, אם לא זוכים, אז זה נהפך להפך, פקידה של חיסרון. תפשין א', 1940 זה ידוע, שלום בספר, תודות יעקב יוסף, שומר פירוש. אותו דבר, שנת תאבל הזאת, אז זוהר אומר, הנשמות יחזרו למקורן. אם זו הייתה גאולה, אז אין, אבל מה נעשה? היו חטאים באותה תקופה, וזה הביא לנו את הגזרות הנאות של איתף. והנה זאת הטבלה בתורה שהייתה הבלופרינט של הבריאה, התורה זה, ולא יומן, בכל התורה כולה, השר של המלך, הסם מופיע בצורה כזאת, סם סם, ימין ושמאל, כן? ימין והשמאל, כן? לא יומן. זה מה שכתוב, שהשמאל, קשור לסם, בגלל מה המשמעות של הסם, סם כל, שרוצה לסמות עיני כל בעולם, לא רוצה השגחה, לא רוצה יהדות, גרמניה, הנאצים, דו, וזה השמאל של היום, אנשים שמאל, יש לנו ממשלה שמאלנית, לא מאמינה בקדושה בשבת, הקדוש ברוך הוא בתורה, רק בחומר, כן, רק לא ביבי, כן. זה היום הממשלה שלנו, מצומצמת, מצומצמת, הולך לדבר, צדיק זה, תת יותר דבר, זה 90 וזה 9. בכל זאת, זה פשוט לא יומן התופעה הזאת, חוץ מזה שזה הפגישה הכי טובה של אוקרנה והמלאק, ואיתפחת, כן, באיתפחת, אפילו יותר מזה, בגזרות איתפחת, לא יומן, ואז הופיע הסם, השמאל, או-הו. נו, זה משהו בגרמניה. חלמניצקי, הממנון אמרנו כבר, הממנון זה אותיות של גבורה שהוא באמן ומנאי באחמן גרמניה. טוב, נאמר מה נדבר. אנשים לא אוהבים לראות את האמת, הם לא מתבוננים בטבלות, על פי שגדולי עולם, שלמה פישר, שלמה זרן אוירבך, זצ"ל, אחרים. ממש מעודדים את העניין הזה, הוכחה שתורה משמיים, הכל בתורה, גם מביא לומר מה שהיה ויהיה, ולשטן חזק. טוב, טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, ומסבירה אולי את המצב. כן, צריך לה, טוב, טוב, זה עניין של אמונה. עוד פעם, ברור שאוקראינה הייתה מלאק ממש, של לקו את דם עם ישראל ככלב, חתכו שחתו, קראו נורא, הרזריות שהן כמו. גם הנאצים אותו דבר, אבל הגרמנים התנסו על מה שעשו, הבינו, השטן, השטן בא שישראל חוטאים, מה נעשה? המלאק זה. נו, נעשו תשובה, הכל התהפך. אם כן, טבלה חשובה מאוד, כדאי מאוד לעיין בדברים ו... לראות את הספר שלנו, תוך הגאולה, הרבה אמונה, יצא כבר בכמה מדורות לקולט וזהו. אם כן, זהו, חלמניצקי זה האמן של אז. ידוע מפורסם, מה שאמר הרבי של החתם סופר, שהגזירה להרוג ולהשמיד ולאבד של אמן לא התבטלה, רק נדחתה. מה היה אתה הסיבוב השני בגזירות תח? לכן האותיות תח,
במגילה גדולות, חד בחור ות בתכתוב. כן, זו החזרה השלישית כנראה הייתה של השואה, הגזרה להורג לשמד היטלר, גרמניה, ואחרי זה ברוך השם פליאת הנאצים, תחילת הגאולה, תשע"ח.